היי לכולם, אני ירדן הראל, וברוכים הבאים לצילומי השער שלי לפנאי פלוס. מה אנחנו עושים פה היום? מיקי מאוס חוגג יום הולדת 90, שזאת סיבה מאוד משמחת לחגוג לו, ואנחנו כאן מצלמים הפקת אופנה, בהשראתו. מיקי הוא האיקוני כזה, הוא גם מאוד סטייל, גם הצבעוניות שלו, כל הווייב שלו משתלב מעולה. היית בדיסנילנד? בוודאי, עכשיו לאחרונה הייתי בדיסני בטוקיו. דיסני מפוצץ, אני חייבת לציין, אנחנו הגענו ראשונים, ואוטוטו אני בפריז. It's just like vodka, like Remy, like liquor in my system when I need it. דיברנו על מיקי שהוא כאילו לא מזדקן אף פעם. יש לך את החשש הזה להזדקן? שמי, זה בלתי נמנע. כולנו מזדקנים, כולנו מתבגרים, זאת דרך העולם. בעד בוטוקס ודברים כאלה? אין לי שום בעיה עם זה. כל מה שגורם לך להרגיש יותר טוב עם עצמך, אני בעד. עכשיו הצטלמת ואינטימה, צילומים אורסים, חזייה ותחתונים. זה משהו שאת מרגישה איתו טבעי לגמרי? כן, אני מרגישה מאוד בנוח עם עצמי. כל גוף יש עליות, יש ירידות במשקל, הכל בסדר. צריך גם להיכנס לפרופורציה. זה מה יש, ועם זה נעבוד. לא אגיד לך שכל יום אני קמה ואומרת, הופה! לא, זה לא המצב. אבל לומדים לקבל את מה שיש, ועם זה לעבוד, ועם זה ליהנות. איך את מרגישה שאת מצליחה להישאר רלוונטית כל כך הרבה שנים בתעשייה? את באמת כאילו שנים איתנו. אני לא יודעת. שנים? כן, התחלתי יחסית בגיל מאוחר. תשמעי, היום מתחילים עם הרשתות החברתיות בגיל 14. אני התחלתי בגיל המופלג של 21. אני אוהבת לעבוד, לא מחכה בבית. את יודעת, יש תקופות שאתה לא על המסך. אני אף פעם לא הרשיתי לעצמי לשבת בבית ולחכות לטלפון. תמיד אני דואגת להסיק את עצמי משהו, ליצור לעצמי עבודה. היום אני עובדת חזק מאוד על אתר הלייפסטייל שלי, שחוגג שנה וחצי. מגישה גם מדי יום שלישי בתוכנית הבוקר, פותחים יום. יש לך איזשהו טיפ באמת לאנשים חדשים שנכנסים לתעשייה הזאת? לנסות לא להסתחרר ולשמור על החיים שלך כמו שהם. יש לך המון חברות מהתעשייה. איך החברות הזאת בעצם נוצרה? אתם מתחרות על דברים לפעמים יוצא לכם? אנחנו מפרגנות אחת לשנייה. אני הכי שמחה שחברה שלי מקבלת את מה שהיא רוצה. גם אם לפעמים זה משהו שאני התחרתי אליו, אז ברור שאני רציתי לקבל אותו, אבל אם לא אני, אז אני הכי אשמח בעולם שתקבל את זה חברה שלי. בדרך כלל אני די שומרת על חברויות. יש לי חברות הכי טובות מכיתה א'. ובן זוג כבר 18 שנה. ובן זוג מכיתה י', אז אני בגדול אני בן אדם שלא משחרר כנראה.